שלום שלום, אנחנו בתוכנית נוספת בסדרה לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. אנחנו בפרשות ספר ויקרא, והפעם בענייני זכר ונקבה, לידה, גבר ואישה. איתנו היום במפגש דליה מרקס, רבה ופרופסור לליטורגיה, ויעל אשל, אוצרת לאומנות אפריקה ואוקיאניה במוזיאון, ואוצרת התערוכה הקדרית והנפח. יהיה מעניין. שלום רב, תודה רבה דניאלה, תודה רבה לאנשים ולנשים הטובות של בית אביחי ושל מוזיאון ישראל. כיף להיות איתך שוב יעל. אנחנו השבוע נדבר על פרשת תזריע, הפרשה הרביעית בספר ויקרא. לעתים קוראים אותה ביחד עם פרשת מצורע, אבל הפעם קוראים אותה בנפרד. פרשה מהקצרות בתורה, יש בה רק 2 פרקים, ויקרא י"ב שעוסק בתורת היולדת, לידה וכל מה שקשור בכך. ופרק י"ג שמתעסק בצרת העור, צרת השיער וצרת הזקן. ההפטרה של פרשת תזריע היא הריפוי הפלאי של נעמן, שר צבא ארם על ידי אלישע הנביא, וזאת פרשה מאוד נדירה. כמעט אף פעם לא קוראים אותה, כי בדרך כלל פרשת תזריע מצורפת לפרשת מצורע, ואז קוראים את ההפטרה של מצורע. לפעמים היא נופלת על ראש חודש, ואז קוראים הפטרה של ראש חודש, ולפעמים זאת ההפטרה שלפני ראש חודש ניסן, ואז קוראים את ההפטרה המיוחדת לשבת החודש. אבל השנה אנחנו נקרא את ההפטרה המיוחדת לפרשת תזריע. אבל לפני שנצלול לתוך תורת היולדת, יעל, איפה אנחנו? שלום דליה, אנחנו נמצאות בגלריה לתרבויות אפריקה, ואפריקה כידוע הזאת יבשת עצומה עם כ1,000 קבוצות אתניות, לכל אחת יש תרבות, מנהגים ושפה משלה, וכמו שאתה רואה מסביבנו יש המון חפצים שונים ומגוונים, יש מסכות, יש פסלים, יש מיכלים, ובאמת חלק מהתרבויות עדיין משתמשות בחפצים האלה, ורוב התרבויות באמת עדיין קיימות באפריקה, ויש מגוון רחב של חומרים גם כן, רובם חומרים אורגניים. והיום אנחנו נדבר על כמה חפצים שנמצאים בתערוכה החדשה, שעכשיו בהקמות כמו שאת רואה, הקדרית והנפח, ובאמת התערוכה הזאת היא בוחנת חפצים מנקודת מבט מגדרית. אז היא בעצם מראה שכל החפצים או חפצים, תפקידים, כל אספקט בעולם משויכים לו היבטים נשיים או גבריים, היבטים מגדריים, ואנחנו יודעים שתפקידים מתחלקים בין נשים וגברים בצורה מאוד מאוד ברורה. אז זה נראה שיש תפקידים מסוימים לגברים כמו תפקיד הנפח, ותפקידים מסוימים אחרים לנשים כמו תפקיד הקדרית. וכביכול זה נראה שיש הפרדה ביניהם, אבל בעצם הם מאוד משלימים אחד את השני ומקבילים, ואנחנו גם רואים בתערוכה כל מיני אספקטים שקשורים דווקא בתפקידים האלה שמקבילים לנושא של הלידה, שזה הנושא שגם אנחנו נדבר עליו היום, וההיריון והלידה. אז אנחנו יודעים ששניהם לדוגמה בוראים, הם לוקחים חומר גלם מהאדמה ובאמצעות אש הופכים אותו לתוצר תרבות. שניהם המלאכות האלה וגם התוצרים שלהם יש להם כל מיני היבטים מגדריים שקשורים בהיריון ובלידה, לדוגמה נפח, אז הכבשן היא מדומה לבת הזוג שלו, בתקופה שהוא עובד על העבודה שלו, על המלאכה שלו, אז היא נחשבת בת זוגתו, ושאם הוא שוכב או מקיים יחסים עם אשתו, הוא בעצם בוגד בבת זוגתו. וגם הקדרית, אז בלילה לפני שהיא מניחה את האדמה ומשרה אותה במים, זה נחשב לאלמנט נשי, האדמה, שמושרת בתוך אלמנט גברי, והם צריכים לישון יחד לילה שלהם. אז יש כל מיני אספקטים גם במלאכה עצמה וגם בתוצרים שלה. כלי החרס מדומים לרחם, כמו שמבשלים בתוך החרס את האוכל, את הבישול, כך גם הרחם מכין את העובר לקראת לידה. יש כל מיני אלמנטים שקשורים במיכלים, כמו שאנחנו רואים פה בתערוכה, שממש נראים כל המיכלים, גם דלויים וגם כלי חרס, מקבלים איזשהו דימוי אנושי ונשי באופן ספציפי. נהדר, אז אני חושבת שאני אשמח אותך, שאני תכף אראה לך את ההפך, שמדמים עניינים אנושיים לדברים המכניים או הטכניים האלה שאת מדברת עליהם. את מדברת על מלאכות ועל תפקידים מהסוג הזה, דברים שכחתי להגיד משהו הכי חשוב.
שבמערב אפריקה הכדרית היא גם אשתו של הנפח. אז בכלל. אבל עדיין אנחנו מדברות על נורמות תרבותיות, חברתיות. מה שהפרק שלנו יעסוק ויקרא י"ב זה באמת עניינים פיזיולוגיים, ביולוגיים, ונראה איך התרבות הספציפית, תרבות ישראל, מבנה אותם, איך התורה מבנה את זה, ואחר כך איך חז"ל התייחסו לכך, ואולי נגיע אפילו לעידן המודרני שלנו. אז אנחנו רואים באמת, הפרשה מתחילה במילים, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, ואנחנו מיד נקרא את הפרק ונרחיב בו, אבל קודם כל אני באמת רוצה להתייחס למשהו שאנחנו רואות הרבה פעמים בתורה, עניינים גדולים, נשגבים, מופלאים, עוסקים בפלא היקום, והם נאמרים במילים מאוד קצובות, בודדות, פשוטות, אפילו לקוניות, אבל זה לא מסתיר את הדבר הגדול הזה. אני רוצה לקרוא יחד איתך קצת מתוך ויקרא רבה, שזה המדרש האמוראי לספר ויקרא, על הפסוקים האלה. אישה כי תזריע וילדה זכר, הדהו דכתיב, זה מה שכתוב, חיים וחסד עשית עמדי, ופקודתי שמרה רוחי. זה פסוק מתוך ספר איוב, פרק י'. ועכשיו אנחנו נקבל 3 דרשות של אמורא ארץ ישראלי בן הדור השלישי, שנקרא רבי אבא בר כהנא. והוא אומר ככה, הדבר הראשון, בנוהג שבעולם, אם נוטל אדם ארנקי של מעות, ארנק של כסף, ונותן הפה, כלומר הפתח, למטה, אין המעות מתפזרות? נכון? את רואה את התמונה? לוקחת קופה של כסף, מחזיקה אותה הפוך, ברור שהמעות התפזרו. והוולד שרוי בימי אמו, והקדוש ברוך הוא משמרו שלא ייפול וימות. אין זה שבח? הווה חיים וחסד עשית עמדי. זאת הדרשה הראשונה. הדרשה השנייה של רבי אבא בר כהנא. בנוהג שבעולם, בהמה זו מהלכת רבוצה, נכון? בהמות, חיות הולכות על 4, והוולד נטול בתוך מאיה כמין שק, והאישה זו מהלכת זקופה, והוולד נתון בתוך מאיה, והקדוש ברוך הוא משמרו שלא ייפול וימות. הווה חיים וחסד עשית עמדי. והדרשה השלישית, בנוהג שבעולם, בהמה זו דדיה במקום רחמה, נכון? ככה אצל הפרה, כן? מאוד מאוד קרוב לרחם. כן. והוולד יונק במקום בושתה, כלומר במקום האינטימי הפרטי של הפרה. והאישה הזו דדיה במקום נאה, והוולד יונק במקום כבודה. ואין זה חיים וחסד? וחיים וחסד עשית עמי. וברוח של הדרשות האלה של אותו אמורא, אנחנו רואים גם דרשה של רבי אלעזר, והוא אומר כך, אם ישהה אדם בחמין שעה אחת, אינו מת, כן, ואנחנו כאן מדברות על הכלים, כן, את דיברת על הכלים הלוהטים והתנור של הנפח, כן, אם אדם שוהה בתוך דבר כזה שעה אחת, הוא לא ימות, ומאיה של האישה מורתחים, והוולד נתון בתוך מאיה, והקדוש ברוך הוא משמרו שלא יעשה שפיר, ולא יעשה שליה, ולא יעשה סנדל, כלומר שלא יקרה לו איזה מקרה נורא שיגרום להפלה, ואין זה חיים וחסד. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן כל מיני מדרשים, אני הבאתי רק דוגמה לז'אנר שלם של מדרשים שמראים את הפלא המופלא הזה של הלידה. ואנחנו צריכות לזכור שבעידן הקדום זה היה באמת רגע של סכנה. זה היה רגע של אפילו מיתה, מוות, סמלי לאישה. אנחנו יודעים שנשים רבות באמת מתו בשעת לידתם, אנחנו יודעים שלא נדע תינוקות רבים מתו בשעת לידתם, וצריך להבין... גם בתרבויות שאנחנו מתעסקים בהן פה. הייתה הסכנה הזאת. כן, אז צריך להבין שאנחנו מדברים על משהו שהוא באמת מאוד מאוד קיומי ומאוד מסוכן בעולם התורה, ואת אומרת גם בימינו בתרבויות שאת עוסקת בהן. אולי תקחי אותנו לסיור קטן ותראי לנו משהו מעניין מתוך התערוכה שאת... אז באמת החפץ הראשון שאני רוצה להראות לכם ולך, זאת קערה. קערה שמכילה 16 אגוזי דקל. בעצם הקערה הזאת משמשת להחזיק את האגוזים האלה שמשמשים לניבוי. לבן אדם שיש לו קשיים או שצריך לגלות משהו נסתר, הולך למנבא או למנבאת, גם נשים מנבאות, והם לוקחים את האגוזי דקל האלה ומטילים אותם על מגש מעץ שעליו יש נסורת, והאגוזים יוצרים סימנים במגש,
וככה הם מקבלים כל מיני הבנה של איזה מזמורים צריך להגיד, ושיכולים לפתור את הבעיה של הבן אדם שמגיע. אבל מה שרציתי, שזה גם כן מאוד... זה גם הריון, לא? אגוז הוא כן, פרי בהיריון. ממש. ולא סתם הבאתי את החפץ הזה, אם את רואה, את מסתכלת על החפץ, אנחנו רואים אותו פה מולנו, בוויטרינה שמה, אז אנחנו רואים שהדימוי שמה, המרכזי, זאת אישה, שהיא בתנוחת קריאה. תנוחת הקריאה גם נקראת קורעת בכאבים בלידה, זאת אומרת גם קורעת ללדת. לא ללדת, כן, כן. על גבה, אבל היא כבר ילדה, יש לה תינוק שהוא על הגב שלה, וזה אחד הדימויים הכי נפוצים בקרב תרבות הירובה, אבל גם שזה תרבות מניגריה, אבל בהמון תרבויות אחרות גם באפריקה, אבל אצל הירובה ממש זה מופיע כמעט על כל כלי פולחן הדימוי הזה. במקרה הזה האישה מחזיקה את הכלי על הראש שלה, היא ממש נושאת את החוכמה הסודית של העולם על ראשה. וזה קשור באמת לתפקיד שלה כיולדת, כבוראת של חיים חדשים, והיא, בגלל שיש לה את הכוח הזה של הבריאה, שזה כוח באמת אחד הכוחות הכי עצומים וחזקים ביותר, אז היא מקושרת גם לתפקיד הזה של הניבוי, של השליטה בגורלות, היא בעצמה מחזיקה את התינוק שזה הגורל, שזה העתיד, על הגב שלה. עכשיו התינוק הזה הוא מאוד מעניין, כמו שאת יכולה לראות, יש לנו כל מיני דימויים של תינוקות, יש פה אחד לידינו, אפילו מאחורינו, לפעמים הם פשוט עומדים שם או שוכבים בחיק אימם או יונקים והם קצת אפתיים, אבל לא, אצל הירובה תינוקות סקרנים, אקטיביים, ואת רואה שהוא מסתכל ישר עלינו, הוא מסתכל עלינו בסקרנות, וזה מאוד מעניין של הירובה, ובאמת האישה, הכוח הזה של הבריאה הוא באמת כוח חזק, יש איזו דואליות אצל הירובה גם כן, כאילו מצד אחד אצל אנשים יש להם את הכוח החזק של הבריאה שהוא חיובי, אבל יש איזה פחד גם כן מהכוח הזה, שהוא גם יכול להביא להרס, ונדבר על זה קצת יותר מאוחר, שאנחנו מדברים על חפץ אחר. נכון, אבל אני חושבת שאני רק רוצה ככה לשים זרקור על משהו אחד שאת אמרת, את בעצם אומרת יכולת הלידה והבריאה הזאת, הרי אין דבר בעצם שיותר קרוב לבריאה מאשר לידה, זה לא רק הלידה הפיזיולוגית, אלא נשים יכולות ללדת גם דברים אחרים, וכאן את אומרת, האישה כמחזיקת החוכמה, כן. או מי שמיילדת את החוכמה, או יולדת. שולטת בגורל, בחוכמה, בסודות של היקום, בסודות של הטבע בעצם. אז דווקא הקרבה הזאת לגופני ולטבעי, הופך כאן לאיזה משהו של איזה קרבה לסוד הקיום. אני רוצה לקרוא ביחד איתך את הפרק שלנו, זה פרק מאוד קצר, 8 פסוקים בלבד, יש בו המון שאלות וחידות, ואנחנו נדרש לכמה מהם. אני גם לא בטוחה שנפתור אותם, אבל אני מקווה שנעלה שאלות מעניינות שקשורות בפרק שלנו. אז את הפסוק הראשון כבר קראנו, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה 7 ימים כי ימי נידת דבותה תטמא. אז קודם כל, מה זאת אומרת אישה כי תזריע? אנחנו צריכים לקחת בחשבון שבעולם של הקדמונים הייתה אמונה שגם לגבר וגם לאישה יש זרע, ובמפגש האירוטי, במפגש המיני, כל אחד מהם מזריע את הזרע שלו. זה אנחנו מכירים למשל בתורתו של הרופא היווני הידוע גלנוס, שחי במאה השנייה לפני הספירה, שהאמין שיש זרע גם לגבר וגם לאישה, ובעצם מה שחז"ל מבינים מכך, מה זאת אומרת אישה כי תזריע וילדה זכר? אם האישה היא מזריעה ראשונה, זאת אומרת האישה מגיעה לסיפוקה ראשונה, אז יהיה בן זכר. והיו כאלה שראו בכך איזה מין אמירה פסיכו-פיזיולוגית כזאת, על מעשה ההולדה, ובעצם אולי איזושהי אמירה של התחשבות באישה, מתוך הבנה שאולי מה שרצוי יותר זה בן זכר. אנחנו נאתגר את האמירה הזאת מיד. לי יש 3 בנים זכרים, אבל אני חושבת שגם, אני הייתי מאוד שמחה גם לבנות נקבות, זה לא כמובן פחות, אבל אנחנו יודעים שאצל הקדמונים באמת הייתה העדפה לבן זכר. בעצם אומרים לגבר, לאיש, אם אתה תתחשב באשתך, אז יהיה לכם בן זכר. זה המשמעות של וילדה זכר, ואז הדבר הבא הוא שהאישה עוברת תהליך
של התארות. תהליך ההתארות הוא בין 3 שלבים, 2 שלבים קשורים בזמן ושלב אחד קשור בטקס. וטמאה 7 ימים כימי נידת דבותה תטמא, נידה, כן, השלב של ההרחקה, של הנדודים, של להיות רחוק מחיי זוגיות, דבותה זה אולי כאביה, אז יש כאן שלב של הרחקה בין הגבר והאישה, ואז נאמר וביום השמיני ימול בשר עורלתו, וזה הדבר היחיד באמת, האמירה היחידה בכל הפרק הזה שמתייחסת לתינוק, זה דבר שאני חושבת שהוא מאוד מאוד חשוב, שניקח בחשבון שהפרק הזה הוא פרק ששם את האישה במרכז, הוא שם את היולדת, את חוויית היולדת במרכז, זה לא כל כך על התינוק, זה באמת על האישה, זה משהו שהיום אולי, את יודעת, פמיניסטיות מגלות מחדש, זה לא, בדיוק, זה לא רק הילוד אלא גם האישה, ואת רואה שבתורה זה ממש במרכז, האישה והחוויה שלה היא במרכז, נזכיר גם שההרחקה הזאת, שאפשר אולי לראות בה משהו קצת קשה ואכזרי, יש הוגות פמיניסטיות שטוענות שכל חוקי ההרחקה בין גברים ונשים, גם אחרי לידה וגם בתקופת המחזור החודשי, זה משהו שנשים יצרו, כן? נשים בעצם אמרו, יש זמן מסוים בחודש, אנחנו רוצות להיות שקט. בדיוק, שקט, להיות אחת עם השנייה, להיות עם עצמנו, להיות בחברה נשית, להיות במקום שבו אנחנו מעבירות את החוכמה הנשית מסבתא לנכדה, מאמא לבת, זה משהו שקצת אולי איבדנו בחברה המודרנית שלנו. אניטה דיאמנט כתבה על זה בספר הפופולרי שלה, האוהל האדום, וכיום יש גם כן נשים שמנסות למצוא עוד פעם מחדש את החברות האנשית הזאת שהיא מוטמאת לנו כאן. אז יכול להיות שבאמת זה משהו שבכלל, לא שזרקו את האישה מחוץ לאוהל, אלא שהאישה אמרה, אתה לא יכול לגשת אליי בזמן הזה, זה זמן שלי לעצמי, אין לי כוח עכשיו להתעסק עם חיי משפחה, לא כי זה חס וחלילה משהו רע, אלא כי יש זמן מתאים לכל דבר. ואז השלב השני הוא 30 יום ו3 ימים תשב בדמי טהרה, בכל קודש לא תיגע, ואל המקדש לא תבוא, עד מלות ימי הטהרה. ימי הטהרה האלה, או צריך להגיד טהרה, או טהרה לפי ההיגוי הספרדי, אלה ימים שהאישה ממשיכה בתהליך הזה של לחזור לשגרה, היא כבר יכולה לחזור לחיי משפחה רגילים, אבל היא לא יכולה לגשת לקודש. היא לא יכולה להגיע למקדש, היא לא יכולה לגשת לדברים מקודשים, והיא צריכה לחכות את הזמן הזה. כל מה שאמרנו זה במקרה של בן זכר. במקרה של בת, הכל אותו דבר, רק כפול, בלי הברית מילה. ואם נקבה תלד וטמאה שבועיים, כן, לא 7 ימים אלא שבועיים, ו60 יום ו6 ימים, כלומר בדיוק כפול, תשב על דמי טהרה. זה החלק השני, כן? החלק הראשון זה הנידה, החלק השני זה דמי טהרה, והחלק השלישי זה הטקס. ובמלות ימי טהרה לבן או לבת, תביא כבש בן שנתו לעולה, ובן יונה או תור לחטאת אל פתח אוהל מועד, אל הכהן, ויקריבו לפני אדוני, וכיפר עליה, וטהרה ממקור דמיה, זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה. אז תשימי לב, יש לנו כאן תהליך. למה זה בעצם ככה? שזה כפול הנה, זאת אחת השאלות שאני צריך לשאול אותן, כן? הפרשן הגדול, דון יצחק אברבנאל, שחי בתקופת גירוש ספרד, הוא העלה 11 שאלות מאוד מאוד רציניות על הפרשה, וזאת אחת מהן, ואנחנו ננסה להידרש אליה. למה בעצם לבת תהליך ההתארות הוא כפול? מה זה בעצם אומר על לידה של בת? האם זה משהו שאנחנו יכולות לראות אותו כאיזו אפליה נגד בנות? או אולי אפשר לראות את זה אחרת. אולי אפשר לראות את זה כראייה מורכבת, אבל נצטרך להגיע גם לשאלה הזאת כמובן. מה שכן חשוב לי להדגיש שהאישה צריכה להביא קורבן כדי להיטהר, והיא זאת שיוצרת קשר עם הכהן. כן? זה מאוד מעניין, אנחנו לא רואים כאן, לא אומרים לנו, האבא צריך ליצור קשר עם הכהן. היא הולכת לכהן, היא מגיעה אל המקום המקודש, והיא זאת שמדברת עם הכהן, היא זאת שיוצרת איתו קשר, ואז נאמר לנו, יש לנו תוכנית ב'. אם האישה לא יכולה להביא כבש ועוף, כלומר, כבש בן שנתו
ובן יונה או תור, את לא שאלת אותי למה חטאת, כן? למה אישה יולדת צריכה להביא חטאת? איך לידה קשורה לחטא? כן, באמת. זאת גם כן שאלה שאני צריך להידרש שאלה אליה. מעולה. ואם לא תמצא ידה די שא, ולקחה 2 תורים או 2 בני יונה, אחד לעולה ואחד לחטאת, וכיפר עליה הכהן וטהרה. כלומר, אם היא לא יכולה להרשות לעצמה, ואנחנו יכולות לדמיין, אנחנו יכולות לשער שבאמת זה היה מקרה רגיל שנשים לא יכלו להרשות לעצמם להביא כבש בתור קורבן, כי נשים ילדו כל הזמן, כן? זה מעניין שהמשנה גם אומרת שבתנאים מסוימים אפילו במקרה של הפלה צריך להביא את הקורבן הזה. כשאני קראתי את זה נחמץ ליבי, אמרתי איזה אכזריות, כן? גם שלא נדע לידה שקטה או לא, תינוק ולד שהוא לא בחיים, אבל גם היא צריכה להביא קורבן, אבל האמת שמחשבה שנייה שלי בנושא הזה אמרה, לא, יש כאן משהו דווקא מאוד שרואה את האישה ומאוד מתחשב באישה. זה משהו שאומר, היא עברה חוויה. עברת משהו, כן. עברת משהו, כן. חווית משהו, קרה משהו בגוף שלך. אנחנו נותנים לזה משמעות. ואני חושבת שיש כאן באמת אמירה, שוב, בתורה, בשפה המאוד לקונית ומאוד מאוד מינימלית שלה, שאומרת, הנה, את עברת משהו, את חווית משהו, בואו נתייחס לזה. והלידה, את במרכז כאן, כן? אנחנו יודעים שהחובה לעלות לרגל, כן? כל זכורך, 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך. נאמר לנו, 3 פעמים בתורה. זאת אומרת, כל זכורך. זה די נדיר שאומרים על מצווה מסוים שזה רק הזכרים. אבל מבחינת עלייה לרגל ברגלים, הגברים מחויבים, הזכרים מחויבים. אבל ידוע לנו שגם נשים עלו לרגל. ידוע לנו את זה מעדויות בנות בעיקר מבית שני, כן? וחלק מהעניין זה שנשים עלו לרגל בעניינים שקשורים לאו דווקא למעגל השנה, אלא למעגל החיים. כלומר שבעיקר הדברים שקשורים ללידה. ובאמת ככל הנראה גם היסטורית, הפלן בי, התוכנית ב' הזאת, היא זאת שהייתה במרכז. כי המסכת שמתעסקת בקורבן של היולדת, שנקראת מסכת קינים בקוף, היא באמת מתעסקת בקן, הקן שהאישה צריכה להביא. את יכולה לראות את התמונה הזאת, שהאישה מביאה קן שיש בו 2 ציפורים, 2 תורים או 2 בני יונה, כן? וממש מה זה הקן הזה, אם תחשבי על הקן הזה, זה קצת מזכיר לי מה שאת אמרת קודם, זה מין רחם קטן, רחם ניסה, שהיא מביאה או מקריבה 2 גוזלים או 2 תינוקות של אימא אחרת, של עוף, אולי כדי לשמור על הילדים שלה. אז וגם זה באמת הקורבן, זה כמובן קורבן הרבה יותר קטן ויותר זול. קורבן העוף הוא הקורבן הזול ביותר מבין קורבנות הבשר שיש לנו. מרתק, וואו. את רוצה שאני אעבור לכפר? קחי אותנו לכפר. אז אחד הדברים המעניינים שיש בתערוכה, ושמתקשר גם לדברים שדיברנו עליהם קודם, לגבי התפקידים של אנשים וגברים, שהם מצד אחד מאוד נפרדים, אבל הם משלימים אחד את השני, זה הכפר הקטן שיצרנו פה במרכז הגלריה, מפסלונים מקסימים שמגולפים מקוצים של עצים, וזה פעם ראשונה שאנחנו מציגים אותם במוזיאון, וזה ממש מיניאטורות קטנות שממש רואים עולם ומלואו של הכפר, וממש אפשר לראות את הדינמיקה של הכפר, את הדינמיקה בין המלאכות, ואיך באמת הכל משתלב לאיזו תמונה אחת גדולה. במקום להסתכל על חפץ אחד שמראה רק איזה פרט אחד, אנחנו רואים פה איזשהו מכלול שהם באמת מדברים אחד עם השני. ואפשר, זה גם כן של תרבות הירובה, גם כן בניגריה, ופה אנחנו רואים את הכפר, זה ממש נעשה על ידי גלפים כפריים בתחילת המאה ה-20, אז אנחנו רואים פה, זה תמונת מצב מהתקופה הזאת, ואפשר לראות בבירור באמת את המלאכות הנשיות, אפשר לראות את העיסוקים הנשיים לצד העיסוקים הגברים, ובאמת להבין קצת יותר טוב על החיים שלהם, ממש הצצה נדירה לחיים הכפריים. זה אחד המדיומים היחידים שאפשר לראות את זה, אפשר להגיד שזה אחד הביטויים האמנותיים המובהקים, שיש לנו פה גלפים שממש הכניסו כל מיני ניואנסים קטנים מהחיים שלהם לתוך הפסלונים. לדוגמה, אם את תסתכלי פה בקדמת הכפר, תראי אישה חשופת חזה, שלרגליה כלי חרס שבורים. ושכחתי להגיד שהדברים האלה נקנו גם כמזכרות, בהתחלה זה לא ברור למה הם נעשו, אבל מהר מאוד הם הפכו למזכרות תיירים מאוד פופולריות,
אבל אנחנו יודעים שהגלפים הכניסו כל מיני סודות בפנים, דברים שהמערביים שקנו אותם לא יוכלו לדעת אותם, לא היו יכולים לדעת אותם. כמו לדוגמה האישה הזאת שהיא בקדמתה עם הידיים למעלה מורמות, ומין איזשהו, לא תפילה, אבל איזשהו ייאוש כזה. וכנראה שהסצנה הזאת מראה אישה שהגיעה לנישואים שהיא לא בתולה, והשבירה של כדי החרס זה מראה שהיא קלקלה את פוריותה. אז אנחנו דיברנו על החרס שהוא ממש כמו רחם, והוא מדמה רחם, מדמה אישה, אז פה אנחנו רואים אותו ממש כסמל של הדבר הזה שהוא נפגם, והיא גם חשופת חזה. אנחנו רואים לצידה עוד נשים שעוסקות במלאכות יותר טיפוסיות, מלאכות הבית. אנחנו רואים פה כמה נשים שעוסקות בקטישת הקסבה, שזה שורש מאוד נפוץ, עתיר המילן, והוא באמת נתן עצמאות לנשים, כי זה משהו שהן היו מגדלות אותו בגינה, ואז מבשלות, והם יכולו למכור את המאכל הזה, וממש להרוויח כסף בעצמם. אז זה משהו שהן עושות גם למשפחה, אבל גם כאיזה מקור הכנסה, ובכלל נשים עסקו באמת בתחזוקת הבית במשפחה, לצד כמה יצירת מוצרים שמכרו אותם, אז כמו הקסבה הזה, וגם שמן דקלים, סבונים, כלי חרס, כל מיני דברים שהם היו מוכרות, ולצידם אפשר לראות בכפר שלנו את הגברים. ומה הגברים עשו? אז הגברים היו נפחים, כמו שאמרנו, והיו גלפי עץ. אגב, העיסוק של גברים דווקא בחומרים קשים, יש איזה שיוך של גברים לחומרים קשים, ונשים לעומת זאת משויכות למים ולחומרים ולרקות, כל אחד מתעסק בחומרים אחרים, אז הגברים מתעסקים בעץ ובברזל, ונשים בחרס, באדמה ובדלויים. זה מעניין, כי אני יודעת שגם היום מדברים על זה שנשים עושות עבודות יותר בעיסת נייר, בטקסטיל, בחומרים רכים יותר. המלאכות כביכול נשיות שאנחנו... אז זה מעניין כי הם מדברים באמת על התכונות. קודם כל הם אומרים שבגלל שאישה היא בוראת יוצרת אנשים, כאילו היא זאתי שבוראת אנשים, והגבר גם רוצה לברוא אנשים, אז המסכות והפסלים שאנחנו רואים בגלריה, שכולם עשויים הרוב מעץ, אבל חלק מברזל, זה גברים יצרו, כי הם גם רצו לברוא, הם גם רצו ליצור, ורק גברים הם אלה שיוצרים דימויים אנתרופומורפיים, נשים לא יוצרות דימויים אנתרופומורפיים כמעט. מעניין, כי הן יוצרות את המקור. כן, בדיוק. אז זה גם כן נכנס לתוך העניין הזה. אז אנחנו רואים בכפר שלנו את החוטבי עצים, ואנחנו רואים מישהו חוטב עצים, ולידו מישהו נושא אותם על הראש שלו. אנחנו רואים גם בעלי מלאכה גברים שנודדים, הם נודדים מכפר לכפר. ואנחנו רואים גם מתופפים, ולצידם אנחנו רואים רקדניות. אז הנשים הן רקדניות לצד הגברים שהם מתופפים. ואחד הדברים הכי מעניינים בכפר שלנו, יש סירה. ומה הסירה הזאת היא עושה? היא לוקחת אישה שנוסעת לשוק, להיות סוחרת. וזה התפקיד מאוד מאוד מעניין ומיוחד של נשים שהן היו סוחרות בשוק, וזה תפקיד גם יוצא דופן, כי הוא הוציא אותם מהמרחב הביתי אל המרחב הציבורי, ולא סתם למרחב ציבורי, אלא מרכז העיר ליד ארמון המלך, במיקום אסטרטגי, והם היו יוצרות קשרים עם סוחרים ועם הסוחרים אחרים, והם בעצם ניהלו את המרכז הכלכלי של העיר, שזה משהו מאוד מאוד יוצא דופן ומיוחד. ויש חוקרים שאומרים שהגברים שנשארו לעבוד בחקלאות, שזה אחד הדברים שהגברים עשו, הרגישו לפעמים איזשהו קנאה, או משהו מהסגנון הזה, שנשים הן צוברות המון כוח בשווקים. אגב, הנשים עבדו בשוק, סחרו בשוק, זה או שהן היו נשים שאחרי גיל הפריון, כי נשים בתקופת הפריון היו צריכות להיות בבית ולעזור עם המשפחה, לטפל במשפחה, או נשים שבעליהן נשאו אישה חדשה, ואז הם יכלו להתפנות לזה יותר. אז אנחנו רואים שאישה היא לא רק בבית, היא לא רק אם, היא גם סוחרת, היא גם מנהלת בעצם את החיים הכלכליים כמעט של הירובה, וזה תפקיד מאוד מאוד מעניין וחשוב, וכמובן שאנחנו לא יכולים להיכנס פה לכל האספקטים, יש פה גם פולחן וגם יש אלוהיות שקשורות לשוק, שהיא אלת השוק, ויש פה המון, אבל תצטרכו לבוא לתערוכה בשביל לראות את כל הפרטים הקטנים. זה ממש נשמע משלי למדע, אשת חיל. לגמרי. הכל, גם בבית וגם במסחר וגם... יש לנו גם פה את השליט, את המלך פה בתוך הכפר, אז באמת זה מאוד מגוון התיאור פה.
אז באמת אני רציתי לחשוב איתך על כמה דברים, באמת אולי לחזור שנייה אחורה על מה שדיברנו על כך, על העניין של ההפרדה. אני לא רוצה שחס וחלילה ייראה כאילו אני כאן מעודדת הפרדה מגדרית. ונשים באמת רצו את ההפרדה הזאת, הם רצו, זה משהו שבא מהם? זאת טענה, כן? זאת טענה של כמה הוגות פמיניסטיות. אדריאן ריץ' למשל, אני חושבת הייתה הראשונה שאמרה את זה, אבל אין באמת דרך להוכיח את זה. אני חושבת שאולי היום, איך שזה בא לידי ביטוי בחברות יהודיות מסוימות, זה אולי לא בדיוק הדבר הזה, אבל תחשבי שבאמת אישה הייתה מוקפת בכל הנשים שדואגות לה, מבשלות לה, מפנקות אותה, עושות לה מסאז' ברגליים, דואגות לתינוק, מחתלות אותו, כן? יש לנו כאן במוזיאון את האוהל של היולדת התימניה, וזה הזכיר לי את הטקסט הזה שפרסמה דוקטור ורד מדר, שעסקה בשירי לידה, בין היתר בשירי לידה של נשים תימניות, והיא מדברת על הפגישה עם המוות, כי הלידה זה מין פגישה עם המוות, ואחרי הלידה היולדת שרה על כל החוויה שלה. אני רוצה להקריא לך כמה שורות מתוך זה, ואני מקריאה כאן מתוך הספר בראשית ילדה, מחזירות את הלידה למרכז, בעריכת הרבה אורנה פילץ. ואני מקריאה לך מטקסט שפרסמה ורד מדר, הטקסט עצמו הפיוט הוא בתימנית, אבל אני תרגמה אותו לעברית. אילו ראיתן הוי אחיותיי, מה קרה בעת ההיריון, ברכיי כשלו והאוכל לא ירד בגרוני. אילו ראיתן הוי אחיותיי, מה קרה בעת הלידה, קברי כבר היה פתוח ונשמע קול הקינה. והיום קברי סתום ונשמעה המצהללת, המצהללת ליולדת, יבורך פיך בבריאות. ואז היא מתארת איך כולם מברכים אותה שם, כן? בעלך אומר שלום, הו מנעול ביתו והונו, אחיך אומר שלום, הו טבעת ילדי על ידי הימנית, אמך אומרת שלום, הו מאור עיני הימנית, אביך אומר שלום, הו רמה מעלה במרכז חדר האורחים, מאותרת בראשה ונינוחה, כדמות האמיר בן יס. אחותך אומרת שלום, הו יסוד ביתו וביטחונו, סבתך אומרת שלום תזכי בבריאות, חמותך אומרת שלום הוא מנעול ביתו וביטחונו, איחולי לך הו יולדת בעבד ומשרתים, איחולי לך הו יולדת עופות מן הכפרים. אז יש לנו כאן באמת איזושהי חגיגה סביב הסיטואציה הזאת, ויכול להיות שבאמת זה היה זמן שהאישה הייתה בקרב נשים אחרות והם דאגו לה. אני רוצה לחזור קצת לשאלה שהעלינו קודם, למה קורבן חטאת? אפשר להבין למה קורבן עולה, אבל למה קורבן חטאת? קורבן חטאת זה קורבן שמביאים אותו בדרך כלל על חטאים מסוימים, זה קורבן יחיד, קורבן רבים, יש סוגים שונים של קורבן חטאת, ולמה דווקא, קודם כל למה קורבן בכלל, ולמה קורבן חטאת? אז נזכיר שחלק מהעניין של הקורבן ובעצם של מצב הטומאה, לא שאלנו למה האישה טמאה אחרי הלידה, כן? מה זה בכלל הטומאה? הרי האישה שמביאה חיים לעולם, מה יותר טהור מחיים? אז קודם כל באמת צריך להיזכר שאיך שאנחנו אולי לפעמים מסתכלות על המונחים האלה, זה לאו דווקא איך שהם מסתכלו. טומאה וטהרה זה לאו דווקא מקביל לטוב ורע, או רע וטוב. אלא טומאה זה מצב של חסר, זה מצב של היעדר. והקורבן בא לעשות איזונים, כן? הטומאה הגדולה ביותר זה, אבי אבות הטומאה זה טומאת המוות. אז תוכל לבוא ולשאול איך אפשר לקשר את הלידה של הבאת חיים לעולם לעניין של חסר, לעניין של מוות סימבולי. וזה באמת מאוד, מאוד לא פשוט, בוא נגיד את האמת, אבל אפשר באמת גם לראות את זה שיש כאן איזשהו, חוץ מהעובדה שיש כאן מצב של כמעט מוות, ראית את הפיוט התימני כן. שבאמת מדבר על זה. יש כאן גם איזשהו ממד של פרידה או אובדן, כן? התינוק נולד לחיים ויחיה עד 120 והכל טוב, אבל האישה נשארת בלי העובר שהיה בתוכה, והיה באמת מחובר אליה בחבל הטבור. אז יש כאן איזשהו ממד של אובדן, ובעצם המסורת שהתורה מביאה לנו כאן, היא אומרת, אנחנו רוצים לתת ביטוי לדבר הזה, כן? זה לא סתם, אני חושבת שאנחנו לא כל כך שומעות על דיכאון שאחרי לידה בחברות מסורתיות. מעניין אותי, התרבויות שאת מתעסקת איתן באפריקה, הם שומעים על זה. אנחנו שומעים את זה בעיקר בחברה המערבית. אבל כאן אנחנו רואים ביטוי ממש מפורש, ציבורי, כן? משהו שקשור בעלייה לרגל, בהבאת קורבן, משהו אפילו פומבי, שמבטא את המעבר לשלב האחר.
ויכול להיות יש לזה גם ממד פסיכולוגי מאוד מאוד רציני. אבל רבי שמעון בן יוחאי נתן פתרון אחר, ובתלמוד הבבלי, מסכת נידה, שהיא המסכת האחרונה בתלמוד הבבלי, נאמר כך: שאלו תלמידיו את רבי שמעון בן יוחאי, מפני מה אמרה תורה יולדת מביאה קורבן? למה היא צריכה להביא קורבן? אמר להם, בשעה שקוראת לילד, ללדת, קופצת ונשבעת שלא תזקק לבעלה, כן? שהיא לא תהיה יותר עם בעלה, כי זה הכאבים של הלידה, כן? תחשבי בלי אפידורל ובלי זה. לפיכך אמרה התורה תביא קורבן, היא צריכה להתנצל על זה, על הדברים שהיא אמרה בעת הלידה, ואני לא יודעת אם הצופות שלנו, וגם אם הנוכחות בחדר זוכרות, אני זוכרת בלידות כל מיני דברים שנשים שם צעקו, ולא כולם היו מאוד מאוד מנומסים ויפים, אז בעצם אומרים לנו כן. וזה בא לידי ביטוי בצורה אפילו עוד יותר מפורטת במדרש תנחומה, לפרשת תזריע, ונאמר שם כך, למה היא מביאה קורבן? 100 פעיות האישה פועה, כשהיא יושבת על המשבר, 99 למיטה ואחת לחיים. וכיוון שהצרות מקיפות אותה, היא נודרת שלא תזקק עוד לאישה. כאן לא בעלה, אלא אישה. לפיכך מביאה קורבן, כן? על זה היא צריכה להביא קורבן, על השבועה הזאת שהיא כביכול נשבעה לשווא, כי אחרי הלידה כנראה רוב האנשים שוכחות את הכאבים, אחרת האנושות הייתה כנראה מסתיימת הרבה יותר מוקדם. וכאן לשאלה שלך, ומפני מה אמרה תורה זכר ל7 ונקבה ל14? כן, למה לנקבה משך הזמן של ההתארות, או משך הזמן של הלידה, של הנידה, הוא כפול? כאן התשובה, אני לא חושבת שאנחנו כל כך נשמח בה, אבל ככה נאמר, זכר שהכל שמחים בו, מתחרטת ל7. לוקח ל7 ימים להתחרט על הצרות האלה שלה. נקבה שהכל עצבים בה, מתחרטת ל14. כלומר, לוקח לה כפול זמן להתחרט על השבועה שהיא לא תחזור לחיי זוגיות יותר, אם היא יולדת נקבה. אבל אני חושבת שאפשר באמת לשאול שאלות, למה משך ההתארות אחרי לידת נקבה הוא כפול. יכול להיות שזה מה שרבי שמעון בן יוחאי לא מסביר למה עצובים על הוא לא מסביר, נכון. הוא כאילו לוקח את זה כאיזה מין גיוון. דווקא אירובה יש להם איזה פתגם עממי שאומר שלידת בן מאכלסת את המשפחה, בעוד לידת בת מדללת אותה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר פחות פה להאכיל, כן? לא פחות פה, פשוט הילדה, הבת, היא מבקרת פעמיים בחיים שלה, פעם בבית אביה, ואחר כך בבית בעלה, אז היא תעזוב את בית אביה, זאת אומרת, דווקא אני לא רואה פה משהו חיובי או שלילי, אבל פשוט זה מסביר. אגב, יש תפיסה מאוד חיובית לגבי נשים, נדבר על זה בחפץ הבא, אבל כן, זה משהו מאוד פרקטי כזה, שזה המצב. אז יכול להיות שזה זה. ובאמת בנים משובים לעמוד תווך בגלל שהם נשארים, הם לא יעזבו את הבית, ונשים לנהר עונתי, ונהר עונתי זה אומנם עונתי, אז לפעמים הוא אכזב ולפעמים הוא זורם, אבל על המים יש הרבה תכונות חיוביות, הם מזינים, הם רכים והם נעימים ומקררים, הם גם יכולים להרוס, ומה שדיברנו על החומרים ועל הטבע הדואלי של אנשים, אז באמת יש איזה הבנה שלאישה יש את שני האספקטים האלה, אבל ההשוואה למים היא יפה בעיניי. מאוד, כן. אבל תחשבי, עיקר הבית, במסורת ישראל, עקר את הבית, זו דווקא האישה, זה מעניין. אז באמת, בואי נחשוב על הרגע, למה לנשים זה משך זמן כפול? האם זה אומר שאישה טמאה כפול? או ההפך, נגיד, כמה שזמן יש יותר להתאושש מהלידה, זה אומר שזה משהו יותר גדול, או משהו יותר רציני, או משהו שדורש יותר תשומת לב. והיו שאמרו שהיות כשאישה יולדת תינוק זכר, אז היא יולדת תינוק ומביאה תינוק לעולם, אבל כשאישה יולדת נקבה, אז היא יולדת בפוטנציה, ולכן המשך הזמן הוא כפול, כיוון שהיא בעצם יולדת עוד יולדת, ולכן הזמן הזה הוא כפול. ורציתי כאן באמת להקריא לך, אם דיברנו קודם על תרבות תימן, אני רוצה להקריא לך עכשיו קטע מתוך פיוט ממסורת יהודי תוניס,
שפרסמה דוקטור צביה טובי, שהיא חוקרת יהדות טוניסיה ולוב, על פיוט שהמקור שלו כנראה היה מוסלמי, אבל נשים גם יהודיות וגם מוסלמיות היו שרות, כאשר הם ילדו יולדות שהיו שרות למיילדת שלהם, ובהם הן מביעות שמחה על לידת בת נקבה. אני מרגישה שצריך להגיד את זה כדי לאזן כאן את העניינים. וכך השיר כמובן בתרגום לעברית, הו מיילדת, למה תביטי בי? אם סיימת, שחרריני, אם אומר לך, בסריני, אמרי לי בת ושמחיני. הו מיילדת, אמרי לי בת, אתן לך מתנה כפולה. אתחיל להכין נדוניה, תהיה לי קלה מצופה. בתכשיטים. אכן אמרת בת, אשמח ואודה לאל, בן לא יצא מוכה שדים, ולא אלם ידאיג את ליבי. כן, ילד בנים זה אולי יותר מדאיג, לא יודעת אם זה נכון, אבל כן. נכון פה. מה? כן. כן. אם אמרת לי בת, השבח לאל, למה יראה? פנינים אענוד לה באוזניה, ונדוניה כ10,000. אז יש לנו כאן ביטוי ממש גדול לשמחה על לידה של בת, וגם זה מתוך הספר בראשית ילדה. ורציתי לדבר טיפה איתך על מה שאת אמרת על המעמד הדואלי של הנשיות, ולמה באמת יש איזו מין תחושה שיש כאן משהו שקשור לסכנה, חוץ מאשר סכנת חיים, הדבר הזה שגורם לכך שהמסורת מהתורה דרשה מהאישה היולדת להביא קורבן. אני חוזרת להתחלת ההתחלות, לתחילת ספר בראשית, ללידה הראשונה בעולם. חווה אימנו יולדת את קין, ונאמר לנו כך בבראשית ד', והאדם ידע את חווה אשתו, ותהר ותלד את קין, ותאמר, קניתי איש את אדוני. איזו אמירה חזקה ולא מובנת מאליה. קניתי איש את אדוני. מה זאת אומרת קניתי איש את אדוני? רש"י אומר לנו כאן, קניתי איש, הכוונה עם אדוני. מכאן אני מבינה שיש כאן, אם הפירוש הזה הוא פירוש שאנחנו יכולות ללכת איתו, זה האישה והקדוש ברוך הוא, הם אלה שיוצרים ביניהם את השותפות. אז עכשיו אנחנו באמת יודעים במדרש, נאמר 3 שותפים לו באדם, אביו ואמו והקדוש ברוך הוא, אבל בוא נגיד שהחלק של האב הוא מאוד מאוד נחוץ, לפחות בעולם העתיק שלא היו אמצעים אחרים, מאוד מאוד נחוץ, אבל הוא גם יחסית קצר, נגיד את זה ככה, כן? ולעומת זאת, יש לנו כאן שותפות מאוד מאוד מיוחדת בין האישה ובין האל, וממשיך כאן רש"י ואומר, כשברא אותי ואת אישי, הוא לבדו בראנו, אבל בזה, בתינוק הזה, שותפים אנו עמו. שותפים אנו עמו, אבל בעצם אני הייתי אומרת שיש כאן שותפות מיוחדת של האישה עם האל, ככה זה נראה לפחות בפסוק הזה ובפרשנות שלו, ואפשר באמת לראות, את דיברת קודם על קנאה אולי, או רגש מורכב שיכול להיות שיש לגברים כלפי איזושהי מרכזיות של נשים, את דיברת על העולם של המסחר, אבל בטח בעניין של הלידה, אם פרויד דיבר על קנאת הפין, אז פסיכואנליטיקאיות אחרות דיברו על קנאת הרחם, ומדברות על כך שגברים אולי יכולים לחוש מודרים או ממודרים מתהליך הלידה, אולי בעיקר בעולם הקדום יותר כיום, לפחות בתרבות המערבית, הרבה פעמים האבא כן חלק מהלידה, הוא כן שותף, הוא שותף מלא, יש כאן, אמנם האישה היא יולדת, אבל יש כאן באמת משהו משותף, אבל יש כאן אולי איזושהי אמירה כלפי האישה, תירגעי, כן? את עכשיו היית הדבר הקרוב ביותר למעשה של בריאה, נכון? זה אין, אני חושבת, דבר שהוא יותר נוכח, יותר קרוב למעשה של בריאה, מאשר להביא תינוק לעולם, אז שלא יגבה ליבך. את חיה בחברה בכל זאת פטריארכלית, בכל זאת הגברים הם המרכז של החברה, אז קחי צעד אחד אחורה, ותביאי קורבן חטאת על איזושהי תחושה של גבהות לב אולי, ואם אין לך גבהות לב, אז תדעי שאת מבינה, הקורבן בעצם בא לעורר בך איזושהי מחשבה, ולהניח אותך, להחזיר אותך למקום. זאת אומרת, באמת אולי הקורבן הזה בא לשים את האישה במקום שלה, שהיא לא, איך שאומרים הילדים, שהיא לא תעוף על עצמה. ספר ועש. מה? אבל זה בא מתוך הכרה דווקא בכוח הגדול שיש לאישה. ואין לנו ספק, אנחנו רואים את זה גם בתרבויות שאני מתעסקת בהן. אני גם רוצה לדבר על החפץ האחרון שהבאתי,
שהוא גם יסיים באיזה נימה כזאת מאוד אופטימית. בכלל, אני חושבת שאצל אירובה התפקיד של הנשים הוא כל כך דומיננטי וחזק, שבכל החפצים זה כבר בא לידי ביטוי, אבל זה עכשיו מאוד מעניין, כי אנחנו מדברים עכשיו על נשים וגברים מבוגרים, ומה קורה באמת אחרי גיל הפריון. ואצל אירובה החפץ הזה הוא חפץ שכמו שאת רואה מורכב משתי דמויות, גבר ואישה, הם ערומים, אז אנחנו רואים שזה גבר ואישה, והם עשויים מפליז ומחוברים אחד לשני בשרשרת. ומה זה החפץ הזה? הוא שייך לאגודה שנקראת אגודת אוגבוני. זו אגודה שחברים בה זקני הקהילה, נשים וגברים ביחד שעברו את גיל הפריון, והם הנחשבים, האנשים החכמים עם הניסיון חיים, שהם ידועים בקבלת החלטות שלהם ובכל האספקטים הם הוכיחו את עצמם, והם יש להם תפקידים שיפוטיים, דתיים, פוליטיים ומאוד מאוד חזקים, ובכלל היחס לנשים שעברו את גיל הפריון אצל אירובה הוא באמת יחס של כבוד, והן יכולות לקחת חלק בצורה יותר חופשית בדברים שעד כה נמנעו מהם בגלל האספקטים אולי האכסניים או הכוח הזה של הבריאה. עכשיו הן יכולות לקחת ממש חלק פעיל, והחפץ הזה נלבש על צווארם של אנשי האגודה הזאת, והוא בעצם מראה, מדבר על ההשלמה בין שני התפקידים האלה ועל הצורך באחד בשני כדי שהסדר החברתי של התרבות יימשך. והאגודה שקשורה לאלת האדמה, אלת האדמה היא האלה שמקושרת לאגודה הזאת, ולה יש גם טבע דואלי. היא מצד אחד מפרה את השדות ואחראית על חקלאות ופריון, ומצד שני יכולה להביא גם אסון טבע שיהרוס. ובעצם מתייחסים גם לזכר ולנקבה כשני האספקטים האלה בטבע של האלה. כמובן שהשני האספקטים הם מופיעים גם ביחס לנשים, גם לנשים מבוגרות וגם לנשים בכלל, אבל זה איזשהו משהו שמשלים ומאזן אחד את השני, וזה, אני חושבת שזה מאוד יפה שהיחס הוא לא דכאני והוא לא של שליטה אחד על השני, אלא ממש יש התייחסות ששני התפקידים שנשים וגברים עושים הם חשובים באותה מידה. זאת אומרת, הסדר של העולם הוא לא ימשיך בלי הדברים האלה, כל אחד יש לו את התפקיד שלו, הם משלימים ומקבילים גם, קשורים אחד בשני מאוד. מעניין. את יודעת, כשדיברת אני חשבתי על כך, זה מאוד מעניין, אם דיברנו קודם על כל מיני עניינים נפשיים ופסיכולוגיים, אולי פסיכיאטרים, שנשים בעולם המערבי חוות, לא שמענו על דיכאון של גיל המעבר או מנופוז, אני חושבת. אבל זה דרך התמודדות גם עם הדברים האלה, אבל עם המון כבוד גם. לא, אבל זה באמת, אני חושבת, הסיבה שלא כל כך שומעים על זה בחברות שבטיות, וגם בתרבות ישראל הקלאסית, כן? כי יש את הגיל שאישה מצופה או ללדת או לטפל בילדים, להיות סביב העניין הזה של הורות וכו', ויש את השלב הבא שאת מדברת עליו עכשיו, שזה האישה החכמה, האישה הבוגרת, האישה שבאים אליה כדי... שהיא גם, היא מצאת עצמה, היא בטוחה בעצמה, טוב לה גם, וצריך לדבר על זה אולי יותר. בדיוק, שהיא במקום מאוד מאוד יציב באיזשהו מקום, ולכן היא יכולה... שהיא מכירה את עצמה גם. היא מכירה את עצמה, וככזאת היא יכולה גם לעזור לנשים ולאנשים יותר צעירים, לילדים יותר קטנים. אני חושבת שאולי קצת איבדנו את זה בעולם המערבי, כאשר נשים בנות 50 או 60 מתחילות להגיד, אני מרגישה שקופה, לא רואים אותי פתאום, כן? אז דווקא לנשים בגילאים האלה, יש, ומעלה כמובן, יש תפקיד, את אומרת לנו כאן, ובאמת יש מה ללמוד מחברת הירובה, או בכלל מחברות אולי יותר שבטיות. מעניין אותי אם יש מסורתיות, מעניין אותי אם הם הכירו שם משברים סביב המנופוז. בטוח שכולם חווים משברים, אבל פשוט הדרך התמודדות היא שונה. אגב, מה שאמרת לה, נניח על הפחד מפני המוות בלידה, או פחד מפני לידה, אז הרבה חברות מתמודדות עם זה בבובות פריון שיש לנו פה בתערוכה, המון דוגמאות שלהם, שהם באמת, זה משהו שהם גם עשו תוך כדי הלידה, וגם עזר להתמודד עם הפחד הזה, זה איזשהו עיסוק שהעסיק נשים, וטיפלו בבובה כאילו הייתה ילד, וזה באמת איזשהו דרך התמודדות. עכשיו יש מחקרים באמת שמדברים על הנושא, כן מדברים על הנושא הזה, ורואים בחפצים איזשהו אמצעי שעזר להתמודד עם סיטואציות
סיטואציות קשות שעליהן כי דיברנו. כמו שאת אומרת, הביולוגיה היא ביולוגיה, נכון? כן. יש עניינים הורמונליים, אני לא יודעת מה, אבל איך אנחנו חשות עם זה, איך אנחנו מרגישות עם זה, זה הרבה מאוד המערך הטיפולי החברתי, איך, את מדברת כאן על שימוש בחפצים, או את מדברת כאן על תפקיד מיוחד שיש לאנשים מבוגרים בחברה, וזה דברים שאנחנו צריכים אולי באמת לחשוב עליהם, צריכות להיזכר ולחשוב עליהם יותר. אבל לפני שהתחלנו לצלם, את הראית לי כאן כמה דברים בתערוכה, שאמרת לי, אלה דמויות אנדרוגניות, לא ברור אם זה זכר או נקבה. אז זה לא היה בתערוכה, אבל זה כן, בתצוגה. בתצוגה. כן. אז זה גם מעניין, כי כשדיברת על השרשרת הזאת, תזכרי מה את אמרת לי, אנחנו יודעים שזה זכר ונקבה כי הם בלי בגדים, אבל יש לנו כאן דמויות אחרות, שהזיהוי המגדרי שלהם... הוא לא ברור. הוא לא ברור, כן? כן. והיום יש הרבה אנשים שגם כן... הוא לא ברור מבחינה ויזואלית, זאת אומרת, אנחנו לא מסתכלים ורואים, אוקיי. אבל יכול להיות שאנחנו מבינים מבחינה תרבותית שזה כן... שיש לו תפקיד מסוים. כן. אז היום יש הרבה אנשים שאולי מה שנקרא א-בינאריים, או לא רוצים, או לא מרגישים שהם או לא מזדהים עם מגדר זה או אחר, אבל כאן לפחות במבט מבחוץ, גם אם אולי, כן, אז אפשר לראות את הממד הזה הלא בינארי, ואני רוצה להסתכל איתך באמת על עניין אנדרוגני שאנחנו מוצאות במדרש, וגם כן על המדרש לפרשה שלנו. ונאמר ויקרא רבה בפרשה י"ד, אמר רבי שמואל בר נחמן, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא אדם הראשון, אנדרוגינוס בראו. אנדרוגינוס מילה ביוונית שמוכרת בוודאי, כן, אנדרו זכר, גינוס זה מהמילה נקבה, אז הוא ברא את האדם כיצור שאין לו זהות מגדרית ספציפית, אלא יש כאן איזה מזיגה כזאת או אחרת של המגדרים השונים. אמר ריש לקיש עכשיו לוקח את התזה הזאת ועושה לה איזה טוויסט קטן, בשעה שנברא, האדם הראשון, דו פרצופין נברא. כן? את יכולה לדמיין את האדם הראשון שיש לו פנים לכאן ופנים לכאן? יש אחד כזה בתערוכה. כן. יפה, צד אחד גברי, צד אחד נשי, זה קצת הזכיר לי את השרשרת שאת מדברת עליה. כן, היא ליד השרשרת, כן. נפרדים, אבל יש אולי משהו אחר שאותו אובייקט הוא לשני הכיוונים, ומה שהקדוש ברוך הוא עשה, הוא נסרו ונעשה שניים גבים, גב לזכר וגב לנקבה. זאת אומרת, אנחנו רואים באמת חלוקה של אותו יצור קמאי לזכר ונקבה. הדעה הראשונה ששמענו כאן של רבי שמעון בר נחמן, זה אני חושבת אפילו יותר מהפכני או יותר קיצוני, כן? זה לא משהו שפיזית אפשר לחתוך לשני חלקים, אלא איזושהי אמירה שבכל אדם יש איזושהי מזיגה, איזשהו תמהיל, גם של זכר וגם של נקבה, ורוב בני אדם מזדהים בהתאם למגדר הביולוגי שלהם, אבל אולי לא כולם. אז זה אני חושבת משהו שההבניות התרבותיות גם שהם קיבלו, מקבלים בחינוך ובתרבות, נכון. זה גם קשור. כן. אבל את אומרת שבחברה שאת מתייחסת אליה כאן, החלוקה המגדרית קיימת. זאת אומרת, יש חלוקה מגדרית בין זכרים ונקבות, בין גברים ונשים. אבל החלוקה היא בין גברים ונשים, והיא חלוקה תרבותית. זאת אומרת, הדברים שאנחנו משייכים כנשיים וגברים הם תרבותיים, והבניות תרבותיות. כן. ועוד דבר שאת אמרת, אני חושבת שאת קצת הבלעת אותו, אבל אני רוצה ככה, אולי תוכלי לספר לי קצת יותר. את אומרת שיש משהו מאיים, אולי בנשים, בנשיות. בכוח של הבריאה. ומצד אחד, יש המון כבוד לכוח של הבריאה. אני חושבת שאני תמיד רואה את זה לצד זה שיש הכרה שזה כוח מאוד חזק. אומרים אפילו אצל ירובה שזה כוח יותר חזק משל האלים, הכוח של הנשים, של נשים מבוגרות, יש כישוף גם שמיוחס לנשים. אז זה תמיד בא עם המון שהוא כבוד לדבר הזה, אבל יש גם פחד, אנחנו גם מדברים על אלמנטים הרסניים, מדברים על אלת האדמה שהיא יכולה להרוס, המים שהם מזינים והם חשובים, אבל הם גם יכולים... לשטוף ולהרוס. כן, אז יש פה תמיד בא איזושהי דואליות, שגם דואליות של גבר ואישה, וגם בתוך האישה עצמה. אז זה באמת מעניין, כי אני חושבת שזה משהו שקיים בהרבה תרבויות, באמת תיאורטיקניות פמיניסטיות דיברו על הדבר הזה, שיש
הכרה בכוח האדיר הזה, כמו שאת אומרת, אבל גם ראייתו כאיום. כי האישה שקשורה ללידה, הרי אף אחד מאיתנו, אני חושבת, לא באמת, גם אפילו הגינקולוג הכי מנוסה, לא באמת, אנחנו לא באמת מבינות ומבינים מה זה הדבר הזה. ובטח לא מי שלא נוכח בחדר, כן? הוא רואה אישה רעה, שומע צעקות, קולות, בכי, ואז פתאום הוא רואה תינוק קטן. אז יש משהו נורא מאיים בדבר. אז דווקא הקרבה הזאת למקור החיים נראתה גם כקרובה למקור המוות, כן? ולכן זה לא סתם שבהרבה תרבויות נשים הן המקוננות, ונשים הן אלה שמטפלות במתים בהרבה תרבויות, והרבה פעמים דווקא המילדות נתפסו כמכשפות, כן? זה דווקא לאו דווקא בתרבות ישראל, אני אומרת, כן, דווקא בעולם המערבי נוצרי, כן. זה דרך התמודדות גם עם הכוח הזה. כן. איך מתמודדים איתו? אז הם שייכים לא לכל מיני אטריבוטים כאלה, כן. של כישוף או כוח, שזה נכון, זה באמת כוח מאוד עצום. זה כוח מאוד עצום, כוח מאוד לא מובן, אז כמו שאנחנו הרבה פעמים עושות עם דברים כאלה, אז יש איזה... טוב שיש חפצים שיכולים להסביר לנו וקצת להנגיש כל מיני רעיונות, גם רעיונות מאוד מורכבים. אגב, תמיד במערב הם מתייחסים לדמויות האלה של האישה והתינוק, הם תמיד בהתחלה היו סיווגו את זה כאלת פריון. נורא נורא פשטני, כי יש פה רעיונות שהם הרבה יותר מורכבים, וזה גם לא אלה, זאת אישה רגילה, אבל זה עוד יותר חזק לפי דעתי ויותר מעניין גם שיש פה משהו שהוא הרבה יותר מורכב מסתם להגיד אלת פריון. מאוד מעניין, אני חשבתי להציע, אלא אם כן את רוצה עוד להוסיף משהו לפני שאנחנו מסיימות, להציע לסיים בשיר של עדי קיסר, גם כן מתוך הספר הזה שאני מחזיקה כאן, באמת על הכוח הכמו אלוהי הזה, או הקרוב לאלוהי הזה, שהוא לפעמים אפילו קצת טריוויאלי. אז היא כותבת כך, עדי קיסר, בשיר שלה שנקרא גם אלוהים שותה קפה. בבוקר שיצאת ממני לאוויר העולם, אחרי שבכית בפעם הראשונה, ואני צחקתי צחוק משוגע, ואחרי שסיימתי את מעשה הבריאה, ואחרי שהחדר התרוקן, והוציאו ממני את השליה, ואחרי שנותרתי ריקה, ונשארתי מוטלת תשושה, רגליים רועדות מורדמות מאפידורל על המיטה. ביקשתי מאמא, תביאי לי קפה, כאילו אנחנו בבית, יושבות בסלון, ולא בבית חולים, כאילו לא סיימתי הרגע להיות אלוהים. אז אולי נאחל לכולנו שנראה את צלם האלוהים והניצוץ האלוהי בכל ברוא וברואת האל, אדם ולא רק אדם, ושתהיה לנו שבת של שלום, שבת של ברכה, ובשבוע הבא יהיה כאן פרופסור אביגדור שנען. תודה רבה ושבת שלום. תודה, שבת שלום.